חייבים את זה באיטלקי? כן, ראיתי. יש? איזה קלאסה. טוב. העמיד עכשיו שניהם את האנשים ריקים, ברגליים. אין חדש ואין חדש. מה אתה עוד התעוררת? לא, רגע, מה התחלנו הראשון? לא מרגיש טוב. לא עשית חיסון, מה שאתה עושה? בוא נעשה... אחד. שתיים. ואני פה לא בבסט פרפורמה, אפשר לעשות אותו יותר מהיר ויוכל בטר. זה כבר עלה, זה עוד. אתה שולח לי את המשחק הזה? אני שולח לכולם. אין לי מושג איך משחקים אותו. בואו נראה on to 2. אתה רואה, רושם להחלף לביצועים גבוהים, כי הוא לא נמצא בביצועים גבוהים. עכשיו הוא אמור להיות עוד יותר, הנה, כבר עלה, הוא עוד חושב. רגע. יצאנו, מה עוד יש לנו כאן להריץ? הכל זה במולטיטאסקינג. חדשות, בואו נראה חדשות, זה לא ניסיתי האמת, וויינט. נפתח כבר, זה עכשיו נפתח. תשמע, בהכל הוא יותר מהיר. עוד לא ראינו, בוא נראה. עוד חדשות, יד 2. ערוץ 2. נפתח. פעם זה טוב. בקיצור, זה יותר טוב מזה.